ברוכים הבאים לספיישל חנוכה בבלוג, והפעם לביבות. אנחנו משתמשים בתפוחי אדמה, בטטה, בצל, שום, ביצה, שמן לטיגון, מלח ופלפל. לתפוחי האדמה אנחנו מוסיפים בצל, פלפל, מלח וביצה שתאחד את כל התערובת. באותו האופן עושים עם הבטטה, רק שאליה מוסיפים גם שום. מערבבים את הכל ויוצרים לביבות. הלביבות הן בגודל של כף היד שלכם או בכל גודל שתרצו. את הלביבות מטגנים בערך 2-3 דקות מכל צד עד שהן שחומות ויפות. אפשר לערבב גם בין תפוחי האדמה לבטטה, אנחנו בחרנו לעשות לביבות בטטה ולביבות תפוחי אדמה. מומלץ להגיש את הבטטה עם שמנת חמוצה ואת התפוחי אדמה עם סוכר מפוזר מעל. בתיאבון וחג שמח!